ומעבירים את היהודים, וצריך לעשות משהו, הטרנספורט עובר. אז בן הורוס הוא אמר, אני מוכן, נרים את הרכבת ונציל את מה שאפשר. זה לא ילך, וזה בנכון. היו שם זקנים, תינוקות, ילדים, תשושים, למה צרפו אותם תקף כשהגיעו למיידנה? אליטרבלינקה, למה צרפו אותם? מפני שלא היה מה לברר. בכלל הם כל כך התישו אותם שם, בלי תנאים סניטריים, בלי אוכל, חולים, קור, עוד היה שלג במרץ. באותו לילה היה שלג וגשם כשלקחו אותם. אז לא, אין מה להציל שם, אין מה לקחת. ומה, אתי אשמה זה שיהרגו את כולם? אין, זה לא הולך. וככה יצאו מהפרק, שאז זה של לפצץ את ה... זה היה הסוף של היהודים שלנו. אחרי 10 ימים, רכבת אחד, המוות, נסע לטרבלינקה. רכבת השני נסע אחרי 3 ימים, גם כן לשם, ורכבת השלישית, אני הייתי צריך ללכת, יום אחד לפני זה אני ברחתי. ההורים שלך היו ברכבת הזאת? ההורים שלי, רק 3 אחיות היו. גם אבא ואמא היה, וגם האחות הזאת שהיה לה דרכון ספרדי, הם הצילו את אבא ואמא שלי. הספקת להיפרד מ3 האחיות האלה שלקחו לטרבלינקה? היינו ביחד, אבל כשאני יצאתי באותה רגע, לא חזרתי יותר. זהו. המצב היה קורה מאוד רע, והיות שהמנהיגים לא היו בעיר, אז היהדות לא ידעה מה שהולך להתרחש. הם תמיד אמרו לנו שיקחו רק את הגברים ואת הנשים וילדים ישאירו בבית. וכולם היו עם ילדים קטנים, עם קטנים, ולא היה לאן לברוח, לא היה לאן להסתתר. ההורים שלך ניסו לחפש לאן לברוח או דברים? כן, ההורים שלי באמת ניסו, הם היו אזרחים יוונים. היה להם סרטיפיקט יווני, כי אבא שלי יליד יוון, ושמרו את האזרחות, אבל הבולגרים נהגו ברמאויות גדולות, לקחו לו את התעודת זהות ולא החזירו לו, כדי שלא יעשה איזה צד לצאת. אז באיזה אופן הם התכוננו למשהו? מה הם עשו באופן מעשי? לא היה שום דבר מה לעשות, רק הנוער יכל היה לצאת איכשהו. מישהו מהמכרים שלך עזב? אף אחד לא עזב, רק לפני, יום אחד לפני שאספו את כולם, איזו משפחה הסתתרה בגג, על הגג, ואחרי שלקחו את היהודים, הם התחפשו לאיכרים, ויצאו בחמורים, כאילו מקדונים, יצאו. ואנחנו שמענו על מה שהולך להתרחש, וכל הזמן דיברנו בינינו בנוער. והחלטנו לברוח. החלטנו לברוח קבוצה קטנה של ילדים, 7 נערים ושתי בנות. וביניהם היה אחי ועוד איזה חברה, לונה, שלה היו 2 אחים בקבוצה. כי המצב היה קורה, מישהו סיפר שהדפורטציה הולכת ומתקרבת. אבל כמו שאמרתי, לא תיארנו שיקחו את כולם. מלא עם דאגה, כל הזמן דואגת למשפחה, כי לא ידעתי את האמת הברורה. סימו לא סיפר לי, אף אחד לא סיפר לי, כדי לא להמלל אותי יותר מדי. לא ידעת מה קרה להורים בכולם. לא ידעתי מה שקרה להורים. זה הייתה כמו חידה נסתרת מאוד. ומצד אחד, אולי זה היה טוב, כי עוד הייתה לי כל הזמן
תקווה שאני אראה אותם, אבל שלא לספר לי, זה היה משהו. הם ידעו? הגדולים כן ידעו. ורק את לא ידעת? אני לא ידעתי. גם הדודה ידע. ובאיזה צורה היא תמיד פינקה אותי, היא אמרה לי, אל תדאגי, יהיה טוב. היא רצתה להעניק לי חום ואהבה. איך, למה את חושבת שהם ידעו? מאיפה הם יכלו לדעת? תראה, השמועות, אבל לא ידעו שמשמדו אולי, אבל הם ידעו שריכזו אותם. ושלקחו אותם. שלקחו, שהם כבר לא בבית, שאין אף אחד בביטול, שהעיר ריקה מיהודים.